שעות ספורט, יום רביעי, 9 בדצמבר, ברצלונה הפסידה 0-3 ליובנטוס. יובנטוס כבשו רונלדו צמד בפנדלים ומקיני. בסיום ניצחון חוץ ליובנטוס 3-0 על ברצלונה. לאציו וקלאב ברוז' נפרדו אתמול בשוויון 2-2. לאציו פילה לשמינית גמר ליגת האלופות. לייפציג ניצחה אתמול 3-2 את מנצ'סטר יונייטד. מנצ'סטר יונייטד הודחה, ולייפציג העפילה לשמינית גמר ליגת האלופות יחד עם פריס סן ז'רמן. היום במשחקים מרכזיים! בשלב שמינית גמר ליגת האלופות, מחזור שישי, כל מה שאני מדבר זה על מחזור השישי, ריאל מדריד מול מנשן גלדבך. 22:00 שידור ספורט 5+, במשחקים נוספים היום במחזור השישי בשלב הבתים של ליגת האלופות, אינטר מול שכתר דונצייק, אייקס מול אטלנטה, רדבול סלצבורג מול אתלטיקו מדריד. ואלה הם רשימת העולות שכבר העפילו לשלב שמינית גמר ליגת האלופות. ביירן מינכן, מנצ'סטר סיטי, פורטו, ליברפול, צ'לסי, סביליה, דורטמונד, לאציו, יובנטוס, ברצלונה, לייפציג ופריס סן ז'רמן. זה היו רשימת ה-12 העולות שכבר העפילו לשלב שמינית גמר ליגת האלופות, והיום הצטרפו אליהם עוד 4 קבוצות שיעפילו היום לשלב שמינית גמר ליגת האלופות. אתמול בליגת העל הפסידה סכנין 0-3 למכבי חיפה. והיום בליגת הנוער ניצחה הפועל באר שבע 2-1 את מכבי חיפה. היום בליגת העל בכדורסל חולון מול מכבי חיפה, והיום במוקדמות הליגה הבלקנית. הפועל באר שבע מול הפועל ירושלים בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.